אבל איזה תגובות קיבלת? תראה, כבר בלייב קיבלתי, לא עמדתי בקצב, לא של הוואטסאפים ולא של... וזה צריך לציין אנשים שלא דיברתי איתם כל כך הרבה זמן גם כן. בעיקרון הסדרה, וזו הסיבה שהסכמתי גם להשתתף בה, היא מאפשרת להעביר מסר. לא צריך לוותר על קריירה על מנת להיות אימא, ולא צריך לוותר על האימהות על מנת לפתח את הקריירה. זה שני דברים שלדעתי צריך לראות אותם מול העיניים. ואני רואה מה שקורה מסביבי, ועל כן היה לי חשוב להראות שכשאני אמרתי שצריך לדעת עם מי מתחתנים, זה בהחלט לבדוק בעיקר בתפקיד שלי. זה תמיד נכון, לדעת עם מי מתחתנים. שלי יחימוביץ' שיש משפט של צריך לדעת גם עם מי מתגרשים. ואבוי, זו הסיבה, אני אומרת, אחד מכל שלושה זוגות מתגרשים. לדעתי בין היתר, כי צריך לפתח גם את הזוגיות וגם את המשפחתיות, ולבצע חלוקה של הורות שוויונית. שני בני זוג, הילדים זוהי זכותם המוקנית, שגם האבא וגם האמא היו חלק מההורות, ואני חושבת שזה דבר שהוא מודל אצלי ומצליח, תודה לאל, ואני רציתי גם כן להעביר את האפשרות הזאת לאחרים לראות את זה מקרוב. אני מתה לראות את סק איסורי המצפון שלך. אז אני אומרת שוב... ככה, קודם כל מה הגודל שלו ומה הוא כולל. אני חייבת לטפח את ה... ממש, הכיצד זה מתבצע אצלי. כל בוקר אני נמצאת עם הבנות. אני מתעוררת איתן בשש בבוקר, אני מארגנת אותן לגן, חובב מקבל אותן שהן פשוט ממש קומפלט, איך אנחנו אומרת, מוכנה קומפלט. עם התיק לגן, עם האוכל, הכל. שמונה בבוקר, אוקיי. הוא לוקח אותן לגנים, ואני מתה מתארגנת ונוסעת ישירות לעבודה. ובימים ראשון, חמישי ושישי, זה ימים שאני נמצאת עם הבנות אחר הצהריים, שאני שלישי רביעי, שזה ימי כנסת, חובם נמצא איתן אחר הצהריים. כשרה אין לך ללא פגרות. ללא מטפלות, אנחנו ביחד משלבים זרועות על מנת שזה יבוא יד ביד, בלי קשר לפגרות. אני חושבת שזה המודל הנכון, ובשעות שאני נמצאת איתן, הטלפון לא נמצא לידי. באמת? כן, הן קבלות זמן איכות נטו. אני יושבת איתן על חוברות, פעם בשבוע אני מארחת חברות של הבנות שלי אצלי, יש לי גן ילדים בבית, או שאני הולכת איתן לגינה, לחצר, נמצאת איתן, משקיעה בהן את רוב האינפורמציה. זה נשמע טוב מדי, אני מחכה לפרקים הבאים. זה לא טוב מדי, כן. זה כך מתבצע וזה מתבצע הכי נכון, כי לי יש את המוטיבציה, ולחובב יש את המוטיבציה גם בהיבט של החלוקה. הבנות מאוד נהנות מזה, אני וחובב שונים לחלוטין בניהול של הבנות, כאילו כל אחד מאיתנו זה כיוונים אחרים, וזה מה שיוצר מצב שהבנות מקבלות לטעמי. ממש ברד מזל, בדיוק סיפרו לי סיפור על דיפלומטית ממדינה אחרת, שביתה בת השנתיים בכל רגע שהיא יכולה, לוקחת את הפלאפון של אמא ומשליחה אותו לאסלה כמחאה על... אז זהו, את הטלפון לשמור, את השיחה האחרונה מעבר לדלת, לפני שנכנסים הביתה, זה בסך הכל 3.5 שעות עד שהן הולכות לישון, בוא ניכנס לפרופורציה.